ב-12 בצהריים בחוף המזרחי יעמדו מול גבעת הקפיטול ישראלים שחיים בארצות הברית ויפגינו נגד ראש הממשלה נתניהו ובעד עסקת חטופים. אחת מהן היא רוני תמרי, פעילה בקבוצת המחאה ניו יורק סיטי פור קפלן. רוני, שלום, תודה שאת מוצאת את הזמן מוושינגטון לדבר איתנו בשעה כל כך מוקדמת. בהחלט, בוקר טוב ואחר הצהריים טובים בארץ. תודה. אז רוני, קודם כל תעשי לנו סדר על אירועי המחאה שצפויים היום בוושינגטון די-סי. כן, אז מול הקפיטול אני חושבת שכבר ב-10 בבוקר מתארגנת קבוצה ראשונה, אבל למעשה כל היום יש שם שטח שיהיו בו ישראלים ויהודים אמריקאים שבאו במטרה ברורה להגיד גם לנתניהו, לציבור פה, לציבור בארץ, שאנחנו דורשים עסקה מיידית עכשיו, עצירת המלחמה. אלה המסרים שאנחנו כולנו נעמוד כאן ונקרא בקול גדול היום. כשהמטרה היא, על מי בעצם אתם מנסים להשפיע במחאה שלכם? אוקיי, אני חושבת שיש כאן כמה חזיתות. יש כאן כבר קבוצות רבות שנמצאות כמה ימים. חלקנו נפגשנו אתמול עם נציגים של הממשל להסביר להם את ההבדל בין מה שישראלים רוצים, וזה עסקה עכשיו, ושאנחנו בעצם, ראש הממשלה לא מייצג את האינטרסים של רוב הישראלים, וגם מאוד מאוד חשוב לנו כלפי המשפחות שלנו, חברים שלנו בארץ, לא לאפשר את הנרמול הזה של ראש הממשלה שבגד ככה באזרחיו, מגיע הנה ונועם מול הקונגרס. אז יש כאן גם את הקהל המקומי האמריקאי וגם כמובן כלפי המשפחות והישראלים בארץ. כן, ואנחנו יודעים גם על הרבה מאוד נציגים מטעם משפחות החטופים והחטופות, חלקם ממש התלוו, בחרו להתלוות לראש הממשלה נתניהו, חלקם הגיעו דווקא כדי למחות מולו. האם אתם בתיאום עם חלק ממשפחות? בהחלט, אנחנו בקשר עם המשפחות, אנחנו עוזרים להם במה שאפשר. בעיקר החשיבות גדולה היא להגיע לקהלים גם האמריקאים בתקשורת האמריקאית, אז בהחלט יש קשר עם המשפחות. כמובן שהמשפחות יש להם בקשה מאוד מאוד ברורה, ואנחנו באים לעזור להם. זה לא, שום דבר הוא לא לגבי המחאה, זה הכל לגביהם, ולדרוש את העסקה וללחוץ על העסקה עכשיו. כן, ומעבר באמת להפגנות, וכמו שאת מתארת פגישות עם חברי קונגרס, יש לכם גם מסעית שמסתובבת ברחבי וושינגטון הבירה, ומעבירה את המסרים שלכם. ספרי קצת על זה. כן, אז אנחנו קוראים לה מסעית התוכחה, ושוב, זה להעביר את המסר המאוד מאוד ברור שיש כאן אדם, ראש ממשלת ישראל, שבגד באזרחיו, ומה שהוא בא כאן ומספר, זה לא, זאת לא המציאות, זה לא מה שקרה, זה לא מה שקורה. אנחנו כולנו יודעים שהיו מספר עסקאות על השולחן שהוא סיכל, זאת לא דעה, אלה עובדות שנתמכות על ידי בכירים במערכת הביטחון. מאוד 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 חשוב לנו להבהיר את המסר הזה, שראש הממשלה לא מייצג את אזרחי ישראל, שכאשר אנחנו נפגשים אתמול עם עוזר של הסנאטורית של ניו יורק, והוא כל הזמן אומר לנו כמה חשוב לה לתמוך בישראל, אנחנו רואים לה בהחלט. אנחנו מאוד מאוד רוצים את התמיכה של ארצות הברית בישראל, אבל זאת לא תמיכה בממשלת נתניהו. זה לא מה שתומך בישראל. וחלק מזה, זה באמת, יש המון דרכים להעביר מסרים, והמסעית הזאת, כשהיא מסתובבת בעיר, גורמת, אני מקווה, לאנשים לרגע לעצור ולהבין, אוקיי, רגע, מה קורה כאן? ואולי לשאול שאלות. ובעצם, המסר של הסלייד האחרון על המסעית הוא שרזיסט נתניהו, בגלל שהוא לא מייצג את ישראל או תומך בישראל, בישראלים, בדעתם של רוב הישראלים. כן, רוני, את חלק באמת מקבוצת המחאה בניו יורק, ותקני אותי אם אני טועה, אתם ככה תפסתם תאוצה והתאגדתם סביב המחאה נגד ההפיכה המשפטית. ספרי לנו קצת מה היה אז ואיפה פגש אתכם השבעה באוקטובר שם בניו יורק. בהחלט. אז כמו שאמרת, התחילה המחאה מחוץ לישראל, קצת אחרי מה שהתחיל בארץ, אנחנו מדברים על שנת 2023. השבעה באוקטובר הכניס את כולם לשוק, כמובן, והרבה דברים קרו. מכיוון שכבר נוצרה קהילה בניו יורק, אז היו חבר'ה שמיד נסעו לארץ, כמובן, למילואים.
היו חבר'ה שנסו להתנדב בצורות אחרות, וכמובן שהייתה התארגנות מאוד מאוד גדולה לעשות מה שרק אפשר, גם בחוץ לישראל, לתמיכה בהחזרת החטופים. אבל חלק מאיתנו די מהר הבין ששום דבר טוב לא יקרה כל זמן שנתניהו והממשלה הזאת נמצאים בשלטון, מה שתשעה חודשים אחרי הוא, אני חושבת, ברור להרבה יותר אנשים. וכמו שאמרת, התחלנו כבר לפני כמה חודשים לעמוד במרכז מנהטן ולדרוש עסקה עכשיו, הפסקת המלחמה, וגם לומר מסר מאוד מאוד פשוט. We are not our government. כשאנשים בעולם ידעו שישראלים וממשלת ישראל זה לא היינו הך. כן, והמחאה הזאת בניו יורק, כמו שאמרתי, פעילה בהרבה חזיתות. דבר נוסף שהתחלנו לעשות בשבועות האחרונים, בשבועיים האחרונים, זה גם מחאה מול אדון בלווטניק, שכידוע הוא מחזיק בערוץ 13, ויש כאן פעילות מאוד מאוד ניכרת של השתלטות על החופש הדיבור בישראל. אז זה עוד דבר שאנחנו עושים בניו יורק, בשיתוף פעולה עם מקומות אחרים בעולם. יש קבוצה גדולה גם באנגליה. את יודעת, רוני, כששומעים את הדברים שאת אומרת, וגם ככה עוקבים אחרי צעדי המחאה שלכם, זה מנפץ איזושהי אשליה שאולי יש לחלק מהישראלים, שאולי רחוק מהעין, רחוק מהלב, וישראלים שלא היו כאן בשבעה באוקטובר, אולי פחות כואב להם, אבל כשרואים את מידת המעורבות שלכם, מבינים שהכאב הוא אותו כאב פשוט מרחוק. ממש, אמרת את זה כל כך מדויק, הכאב הוא אותו כאב, אי אפשר לברוח מזה. תראי, קודם כל, כולנו עם שורשים חזקים בארץ, משפחה מדרגה ראשונה, מכרים שחוו דברים קשים מאוד מאוד בשבעה באוקטובר. כן, זה רחוק מעין, זה מאוד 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 קרוב ללב. ואתם חווים גם דברים נוספים, מעצם העובדה שאתם לא בישראל. יצא לך לחוות אנטישמיות? את רואה את המחאות בקמפוסים וגם בכלל מחאות פרו-פלסטיניות? מה מרגש? אני אישית לא חוויתי שום אירועים אנטישמיים. זה לא אומר כמובן שהם לא קרו, הם קורים. אני חושבת שצריך לעשות הפרדה. אנטישמיות תמיד הייתה ותמיד תהיה. אני חושבת שדווקא ראש ממשלת ישראל בהתנהגות שלו מגביר את האנטישמיות. יש הרבה, אין למעשה הפרדה הרבה פעמים בין מה המשמעות של אנטישמיות, שזה אנטי יהודי לעומת אנטי ישראלי, כי ברגע שכורכים הכל ביחד, אז פתאום אנחנו רואים את הדברים האלה שצצו. אני חושבת שמה שלנו מאוד מאוד חשוב, זה להגיד את המסרים שלנו. אנחנו כאן היום, אנחנו יודעים שיהיו כאן הפגנות רבות, יהיו כאן גם הפגנות של קבוצות פרו-פלסטיניות. בסדר, אנחנו לא יכולים לשלוט על המסרים של אחרים. אנחנו כאן להגיד, ראש ממשלת ישראל לא מייצג את הישראלים, אנחנו דורשים עסקה עכשיו והפסקת המלחמה עכשיו. רוני תמרי, תודה רבה לך ששוחחת איתנו משם, מוושינגטון DC. תודה. תודה רבה, יום טוב. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם, מקבלי ההחלטות, בישראל או בוושינגטון, תחזירו את החטופים והחטופות הביתה עכשיו.